הלכתי לאיבוד בפרדסים של גן עדן, לבדי עם המקל, התרמיל והשעון. המון תקווה ושפע נחישות מתלוות אליי בדרך הקסומה הזאת. פגשתי את אדם ושוחחתי עם חווה, לקחתי יד רחם איזה נחש רשע. הוא כיבד אותי תפוח, הוא כיבד אותי אלים, הורה לי לפנות אל סולם החיים שיחזיר אותי הביתה, כן, יחזיר אותי למקום הנכון, יחזיר אותי אלייך, כן, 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 רק איתך אני רוצה לישון. 1, 2, 3 Back to basic, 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 back to basic. שלב אחר שלב במשנה זהירות מתחנה אחת אל מכשול נוסף. הנחש אמר שהדרך ארוכה, אני תלוי בעצמי ללא הפסקה. כן, צבעים מעליי ושחור מתחתיי, הירידה היא תלולה כמדרון הסיני, נמשך ומתנגד בכל רצונותיי, לפלוט אותי ישיר לשגרת חיי ויחזיר אותי הביתה, כן, יחזיר אותי למקום הנכון, יחזיר אותי אלייך, כן, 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 רק איתך אני רוצה לישון. 1, 2, 3 Back to basic, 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 back to basic. הרוחות הזאת מתחזקות ואני מוהר, לא מרים ידיים, לא מראה שאני מפחד. הירח והכוכבים כבר אמרו שלום, הברקים והגשם בהשתלבות של אש וחום. או לא, אני נמצא בגיהנום בגלל טעות קריטית של נחש רשע שכבר לא אפגוש לעולם, והזהב הנפל לי בראש כמו אבן. למה לחזור הביתה, כבר הייתי בגן עדן. תתקדם. יאללה בוא תראה לי, בוא נראה. נו. סיימנו הכל. נו בוא תראה לי איך סיימת איזה בלוף. כמה זה? 10. יפה. כמה זה? יפה מאוד. כמה זה? יפה. כמה זה? יפה. תביא כיף. כמה זה שווה? 8. יפה מאוד. תביא כיף. כמה? כל הכבוד. תביא כיף. אלוף. תמשיך. כן, איזה כיף יהיה בסוף ימיי
שקט